היי לכולם. אני ניר. ואני יצאתי לטיול עם עמית ענבר, שלא הכרתי לפני, רק שמעתי. עמית והאגדה. הגעתי אליו למכמורת, נפגשנו, אמר לי על הטיול, ואמר בסוף peace and love, ומאותו רגע אני איתו. לקח אותנו לפרו, עד לפה. יש מלא תמונות, אבל אתם בטח תראו. חבל על הזמן, חוף מדהים. מדהים, טיול, סשן בוקר, סשן צהריים, סשן ערב לחזקים ביותר. והמלון נהדר, האוכל מושלם, השירות חבל על הזמן, מלון עם כל הפסילטי שיכול להיות. ואתה אדון עמית. והחברה מעולה. ואתה אדון עמית, הגדול מכולם, תקשיב, אני אוהב לפרגן לאנשים, אבל לך באמת מגיע. אתה יודע לעשות את העבודה, ואני מסתכל עליך בעיניים, לא במצלמה, אתה יודע לעשות את העבודה, אתה מלמד מפאקינג כל הלב, זה כל כך מפריע לך שאנשים לא שומעים ולא מקשיבים לך, כי אתה כל כך יודע את מה צריך לעשות ואיך צריך לעשות, ואתה כל כך לא מוותר. ומתוך 10 ימים, יומיים פה אתה יושב ולא תופס גלים ומלמד אנשים לגלוש, ולי הייתה חוויה מעצימה מסיבה אחת פשוטה, כי לא ויתרת לי. אני אוהב אותך. תודה, נשמה.